כזה, עם כתם על המצח וכתם על הגב ושערה של כסף זוהרת בזנב. כך אמר לו הפריץ למושקה הסייס ונתן לו 100 רובל שיצא מיד. הולך לו מושקה ליריד, אוי זה מזל, ליד פונדק עומד לו גוי עם סוס לבן כנל, עם כתם על המצח וכתם על הגב ושערה של כסף זוהרת בזנות. לגוי בחור צעיר עומד לו ועוזר, ומתחת לספמו שר חיקור כזה, איי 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 נלמדני את השיר הסנה לי טובה, כך אומר לו מושקה והגוי בפיו תשובה, תשלם לי קודם כמו שמקובל, מחירו של הניגון הוא 50 רובל. מושקה את זרורו מוציא ומשלם מיד, וכעבור דקה שני אפשרים כאיש אחד. איי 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 השירה חלפה עברה ומושקה אז נזכר, היי בכמה יעלה לי זה הסוס הנהדר, עם כתם על המצח וכתם על הגב, השערה של כסף זוהרת בזהב. 100 רובל צח לו הגוי ומושקה אז משיב, 50 שילמתי אז אתן עוד 50. לא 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 צוחק הגוי, פה יש מסחר הגון, תמורת ה-50 קיבלת כבר את הניגון. זה לא הולך ביחד, תשאיר איתו חינם, הצביע מושקה את זרורו והסתלק משם. טייל בין דוכני השוק לרגע לא אמר, ולעצמו זימנו את השיר אשר למד. איזה מזל, עומד לו קוי אחר בכלל עם סוס לבן כנל, כתם על המצח וכתם על הגב, ושערה של כסף זוהרת בזהב. והגוי משמיע שיר, הקשיבו ושיפו, מניגון שהוא המשך של הניגון ההוא. שיר הסנה לי טובה, כך אומר לו מושקה והגוי בפיו תשובה, תשלם לי קודם כמו שמקובל, מחירו של הניגון הוא 50 רובל. מושקה את זרורו מוציא ומשלם ביד, וכעבור דקה שניהם שרים כאיש אחד. גברו לשיר שוב מושקה על נזכר, היי בכמה יעלה לי זה הסוס הנהדר, עם כתם על המצח וכתם על הגב, ושערה של כסף זוהרת בזנב. 100 רובל צח לו הגוי ומושקה איי איי, 50 שילמתי אז אוסיף את מגפיי. לא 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 לא, תמורת הסוס 100 רובל עולה, 50 שילמת לי על הניגון הזה. חובר לו מושקה בלי הסוס והפריץ החי, חובט בו וזורק אותו מתוך האחוזה, עם כתם על המצח וכתם על הגב, ואחריו מגורשים אשתו וילדיו. ובדרכים בכפר לפר בין יער לבין עיר, גם ברעה וגם בדבור הם לא חדלו לשיר. איי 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 איי
אחרי שנים הגיעו בדרכם אל עיר הפלך בה ישב הרב המפורסם. הרב ישב בנחת, נעץ בהם מבט, יצאו אז כוכבים שלושה של מוצאי שבת. שאל מאין באתם ולאן תלכו ללון, והם רצו לומר לו אך יצא להם ניגון. חסידים, אבל אצל הרב במסך זהו הברידים. עיקר אבל השולחן ובקולו ירעים, האמם חלשים אתם, האם איתכם שומעים? הרי אל הניגון הזה חיכינו מתמיד, אותו נשיר כשיבוא משיח בן דוד.